ברצות השם דרכי איש גם אויביו ישלים עמו. צדיקים? צדיק מושל בבריאה של הקדוש ברוך הוא. צדיקים לא פחדו מחיות רעות. מישהו שמור וקדוש בברית, לא מפחד משום בעל חי שבעולם. שום דבר. מה הוא אומרת? אין חיה רעה מושלת בגופו של אדם, אלא אם זה כן נמלה כבהמה שנאמר, נמשל, כבהמות נדמו. אם הוא נמשל, הבהמה משלה בו, הוא נדמלה כבהמה. הוא מחק את השם הקדוש מהמצח שלו בגלל העבירות שלו. בעל חי מפחד מאדם. בגלל מה? בגלל הקדושה שבו. כשאדם מאבד את זה, אז הוא מאבד את זה. היה רבי רפאל אלקאווה, היה במרוקו. הוא פעם היה צריך ללכת בשיירה. אמר לבעל השיירה, שמעלי, פיים די ברשבתי ממינה ממין שקיר, אתה יכול להאמין להם? מילה אומר מילה, אין לו בעל שקיר. אמר לו, תשמע, אני בא איתכם בשיירה בתנאי, בשבת אנחנו שובתים. אמר לו, איזה שבתים? שאנחנו הולכים במדבר, יש פה ליסטים, חיות רעות, שודדים. אנחנו חייבים להתקדם. אמר לו, תשמע, אני לא יכול, אני יהודי. מה יהודי? יהודי אתה בו. אמר לו, אני אשלם לך עוד כסף, פי שתיים. נצצו לו עיניי. טוב, טוב, טייב, טייב, תביא. אמר לו, תזכור, אתה לא משקר. סוף שקר. עשה איתו הסכם. יצאו לדרך. הגיע יום שישי, עוד מעט שבת, דומה לו רבי רפאל אלקאווה לראש השיירה, ראש הפעור. הלו, אויסה, אויסה, יאללה, שבת. תגיד לי, אינת מג'נון, אינת, אתה יודע מה הולך פה? אבל אמרתי לך מההתחלה, אין! אין? אין. לקח הרב את הדברים שלו, ירד מהגמל, הלך בפינה, פתח את התרמיל, פרס איזה סדין באמצע המדבר, אתם יודעים איזה דבר זה? הוציא חלות, שם שמה, שם בקבוק יין, שם נרות. אבל מה אתה עושה? אינת מג'נון, אינת? אמר לו, מג'נון, אבוק. אמר לו, נראה לך אני אוכל לשבת? אני פה. יאכלו אותך חיות רעות. אמר לו, יאכלו אותך לפני שיאכלו אותי. סע, אל תדאג, אני פה. כולם אמרו לו, לש, לא, חרם. הלך חרם, אבו קום, לכו. אני פה. רבותיי, הרב הדליק נרות. התפלל מנחה. קבלת שבת, שר באמצע היער. בתי הצוגה, אתה שומע לאחד. מי שר שמה, תגיד לי. אתה שומע ראיות, נמרים, כלום. הרב ישב. עשה קידוש, אכל סעודת שבת, באמצע האוכל הוא שומע שהגה של אריה באריה ישב לידו. אחרי זה הוא ראה נחש בא ישב משמאלו. הבין שאותם שלח הקדוש ברוך הוא לשמור עליו. שתיהם ישבו לידו כל השבת. מהאוכל שלו זרק לאריה. אמר לו, קח שיריים של הרבה. אריה היה מבסוט. מה יש להם אוכל טוב לדתיים האלה בשבת? חל. איזה אוכל, שטבח שמו. יצא שבת, הרב עשה הבדלה, התפלל הרבי עשה הבדלה, האריה מסמן לרב, תעלה לי על הגב. הנחש נכנס, זה נשמע לכם סיפור בדיוני, תקשיבו טוב, הנחש נכנס בפה של האריה, כמו מושכות, הרב יושב, החזיק בנחש, עושה די, ולקח אותו לעיר הגדולה. הגיע הרב עם האריה, לפני השיירה, והם רואים אותו רוכב על האריה, והם מסכנים על איזה גמל, אומר להם, הרב, כי עליכם, תראו, פג'ו. אריה! הוא מגיע לעיר, הוא יושב על אריה עם נחש בפה שלו, נחש אמיתי. הנחש יושב, תצטקלו פה, אני אוכל אתכם. מגיעים לעיר, סיפרו למלך, המלך אמר, אני חייב לראות את זה. המלך בא, אומר לו, יא ראיס, כבוד הרב, איזה רב קדוש, השתחווה לו. הרב ירד מהאריה, סימן לאריה ולנחש לחזור ליער. אמר להם, אני מזהיר אתכם, לא תזיקו אף אחד. הסתובבו, הלכו. רבי רפאל אלקאווה, רבותיי, עד היום במרוקו יש. המלך עשה את זה לאות ולזיכרון. יש מטבע עם הציור של רבי רפאל אלקאווה יושב על אריה ויש נחש בפיו. שתבינו. רבותיי, צדיקים, העולם נברא בשבילם. אגב, הוא ייקח את הכללה, שזה אריות, דובים, נמרים, זה יהיה ברכה בשבילך, זה ייקח אותך. זה יהיה למענך, לטובתך.